ושוב, ברוכים הבאים אל תוכנית קבלה מעשית אונליין. וגם הפעם יהיו לנו מספר תשובות לשאלות ששלחתם, ואנחנו גם נרחיב בנושא אחד או שתיים, כדי להבין יותר לעומק את הדברים שנקראים קבלה מעשית, או מה שסובב אותם. אז ראשית, אני שמח מאוד על כמות המיילים שאתם שולחים, ואני רואה שיש לזה באמת תגובה מאוד מאוד טובה, וגם הרבה שרים אתם עושים, הרבה שיתופים, ככה שזה מצביע על כך שכנראה הנושא מעניין. אוקיי, נמשיך הלאה וניגש כבר לשאלה הראשונה שלנו. שואלת אנג'ליקה, אני גרושה די הרבה זמן, כ-13 שנים, כלום לא הולך לי, לא בזוגיות, לא בפרנסה. אשמח אם תענה לשאלתי, כי יש לי הרגשה רבה שעשו לי משהו לחסום את המזל שלי. ובכן, אנג'ליקה, על פי הפרטים שקיבלתי, ועשיתי פתיחה פעמיים, אני יכול לומר לה שאכן עשו לך. הגירושים שלך היו מאוד מכוערים, וכנראה שבגירושים שלך סגרו אותך כדי שלא תוכלי להמשיך הלאה. יכול מאוד להיות שבן הזוג שלך או מישהו מטעמו, אמא שלו, סבתא שלו, מישהו, ניסה לעשות לך קשירה כדי שלא תיפרדו. וזה לא הצליח. והעובדה שאת גרושה, אבל מה שאולי כן הצליח כאן, זה הסגירה שלך. וכאשר סגרו אותך, זה בעצם אומר שלפתוח זוגיות חדשה עם בן זוג אחר, היא מאוד מאוד בעייתית. לפי מה שראיתי כאן, גם הגירושים האלה נבעו מהתערבות של צד שלישי. אומר, יכול מאוד להיות שזה בא מבגידה. בגידה היא דבר שבדרך כלל קשה לסלוח, קשה לחיות עם זה. ואת בתור אחת שכנראה ניהלת את הבית על פי התאריך לידה שלך, ולגבי תאריכי לידה אנחנו יכולים להציץ בתוכניות הקודמות, הסליחה שלך הייתה קשה, או שבכלל לא באה לידי ביטוי, ולכן נגרם כל הנושא הזה של הגירושים. אני מניח שאם תוציא את החסימה הזאת מעליך בפתיחה, יכול מאוד להיות, יש לך באתר אצלי כמה וכמה עצות, או בספרים שלי יש עצות, איך להסיר חסימה שנבעה מקשירה, ואני מאוד מקווה שתסירי את זה, וכן תפתחי את הדלת שלך, כי 13 שנה זה המון זמן לא למצוא זוגיות. וגם מצוין דרך אגב בפתיחה שאת טובת מראה, זאת אומרת שאת נראית טוב, זה לא משהו שאפשר לייחס את המראה שלך לחוסר יכולת שלך ליצור מערכת זוגית. נעבור לשאלה הבאה. השאלה הבאה שלנו שלחה שרה, והיא שואלת, מה צפוי לי בתהליך הפרידה שלי? עכשיו, מה צפוי, אנחנו יודעים, אני לא עונה על שאלות של מה צפוי, כי זה הנבואה ניתנה לשוטים מאז שחרב בית המקדש. אבל אני יכול להגיד לך שהבדיקה שלי נעשתה על עכשיו, מה קורה עכשיו בתהליך, ואני יכול לומר שהתהליך הוא מאוד קשה, וכנראה יהיה מאוד ארוך, כי המלחמה שלך היא מאוד קשה שם. יש הרבה בעיות של רכוש וכסף כנראה, שזה מה שעוצר, וזה מה שמקלקל, וזה מה שלא נותן לתהליך הפרידה להסתיים מהר, ובדרך כלל סיום של תהליך פרידה צריך להיות למען הילדים אפילו, בצורה יותר נורמלית, יותר הומנית. אחד צריך להתחשב בשני. המלחמות האלה של כסף משחית כל דבר. כסף מעבר עיני חכמים ומסלף דברי צדיקים. ככה נאמר בתורה. אז אני קודם כל מאחל לך שבאמת זה ייגמר מהר כמו שאת רוצה, כמו שאת מייחלת, אבל לפי מה שפתחתי וראיתי, יש סיכוי
שהדבר הזה יימשך. יש סיכוי. כמה, עד מתי? לשם הפתרונים. שאלה שלישית, שולחת לנו שרון, והיא כותבת, בשלוש השנים האחרונות אני חווה תקופה קשה בקריירה, הבא לידי ביטוי בהחלפה של מקומות עבודה רבים. 6 מעסיקים היא עברה, ובשנה האחרונה עצמה החלפתי 3 מקומות עבודה. אני חושבת שיש איזושהי חסימה. מה אתה מציע לי כדי לשפר את הפרנסה, להתקדם בכבוד, ומה ניתן לעשות? ובכן שרון, לפי הפתיחה שעשיתי, את כנראה לפני 3 או 4 שנים קיבלת תפקיד של מישהי שלא רצתה שיקחו את התפקיד שלה. מישהי כנראה שהוציאו אותה מהתפקיד שלה, והיא קינתה בתפיסה של בזה שתפסת את התפקיד שלה, והיא עשתה משהו כדי לפגוע לך בפרנסה. היא כנראה שמה לך משהו, או באכילה או בשתייה, משהו שחסם את הצד של הפרנסה ופגע בברכה שבכסף. זה אומר שגם את חוסכת, וכל פעם קורה משהו והכסף הזה נעלם. ויש לך בעיה להגיע למצב שאת חוסכת כסף כי את עובדת קשה, ואין סיבה בעולם שלא תוכלי לשים מספר שקלים בצד. ומה שקורה כאן זה או שאת מחליפה מקומות עבודה, ואז את, מה שנקרא, משתבש לך לאורך חודש, חודשיים, שאם כן שמת כמה שקלים בצד, אז גם הם נאכלים מיד בתקופה הזאת, כי זה נקרא לפגוע בפרנסה. זה כאילו שאין לך ברכה בכסף, ולכן את מחליפה מקומות עבודה כל הזמן. אני הייתי מציע לך, במקרה הזה, את שואלת מה ניתן לעשות. ובכן, אני מציע 2 דברים. 1, לעשות קמע אישית, או קמע השבעת מלאכים, כדי להסיר ממך את כל אשר דבק בך. השבעת מלאכים, זה הדבר הזה. זה משהו שנכתב על שמך, תאריך לידתך, שם אמך, על קלף. יש לשאת את זה 40 יום בתיק, כדי להתנקות מכל אשר דבק בך. בין יתר הדברים שהוא מנקה, אני כותב את זה גם להון ממון פרנסה ושפע, בריאות הגוף והנפש, ואם יש מקום אז גם זוגיות ויהיו לאחד. אבל בעיקרו של דבר זה מיועד להסיר ממך את אשר דבק בך ומונע ממך להתקדם בתחום הפרנסה. שנית, הדבר השני כמובן, שהוא נקרא מסקוטה זהב. במקום שאת הולכת לעבוד, תניחי לך כערית קטנה עם מסקוטה זהב, דבר שיטהר את המקום שלך באופן קבוע, ימנע מריבות עם שאר העובדים, ימנע סכסוכים, ימנע מתחים עם הבוסים ועם אנשים סביבך. גם תהיי יותר מעורכת, כאשר הבן אדם נמצא במקום שהאנרגיות נקיות, הנתינה שלו היא אחרת, הוא גם מגיב אחרת לסביבה שלו, ולכן בהרבה מאוד פעמים כשיש סתם אנשים מסוכסכים במקום עבודה, אז אני ממליץ על זה. במקרה שלה, כמו שאמרתי, אני מציע גם לנקות את אשר דבק בך, וגם לשים מסקות הזהב. ואני מאוד מקווה שלאורך זמן תישארי במקום העבודה הזה, ואפילו שנים רבות. זו שאלה שהיא נשאלה כבר, נדמה לי בתוכנית השלישית. אבל אני אחזור עליה שוב, כי ממנה אני רוצה לצאת למספר הסברים. שלום, שולחת את השאלה תקווה. שלום יצחק, בני בן 4 כל הזמן טוען כי הוא מדבר עם מישהו בבית. בחדר, בסלון, בחצר, הוא אפילו מתאר אותו איך הוא נראה, אבל אין אף אחד בבית. אני מתחילה לפחד. האם יש לזה הסבר? אז אמרתי שאני אסביר את נושא
נשמות וגלגול הנשמות, אבל אני מצרף לזה שאלה נוספת, שאלה ששאלה גם אורלי. מדוע נשמות יורדות לעולם? אז קודם כל, נשמות לא יורדות, כי אנחנו לא יודעים איפה הם. מי אמר שהם למעלה? אולי הם בצד, אולי הם למטה. מי אמר שלמטה זה רע? אבל זה סוג של ביטוי, אז זה בסדר, אין לזה שום בעיה. אני לא יודע כמה מכם יודעים, אבל אני כתבתי את הספר היחיד בעברית שמדבר על סיאנס וגלגול נשמות. אני אציג את הספר. זה הספר. הוא נקרא סיאנס וגלגול נשמות. זה בא מתוך מחקרים של שנים רבות שלי. אני הרבה מזמני בעבר הקדשתי לנושא הזה, כי זה מאוד סקרן אותי, וכאדם סקרן אני תמיד חקרתי ודרשתי בדבר. זה אחד הדברים שגרם לרב שלי בישיבה לכעוס עליי, כי אני כל הזמן שאלתי שאלות ולא הסתפקתי סתם בתשובות שנתנו לי, אלא ממש רציתי לחקור לעומק. וכנראה שבישיבה אסור לחקור לעומק. מה שאומרים צריכים לשמוע. ולא קיבלתי את זה. אז הרבה פעמים כעסו עליי. הסקרנות שלי והחקר הדבר, כדי שאני אבין כל דבר, אני אוהב לרדת לעומקו. ואז בכלל נכנסתי איך אומרים? התוודעתי אל עולם הסיאנס. שאמרו שאסור לעשות סיאנס, כי זה אסור על פי התורה וכולי. הלכתי והתחלתי לחקור בדבר. למה זה אסור? הגיעו למסקנה שיש משפט בתורה שאומר, ולא תדרשו במתים. זאת אומרת שאסור לבקש מהמתים, אסור לשאול אותם. לדרוש זה בעצם לשאול, או יותר נכון לבקש. דרישה זה בא מהמילה בקשה. זה אחד. 2, הסבר נוסף שניתן על פי התורה, זה הסיפור של שאול ושמואל. כאשר בא שאול ודרש מהמעלה באוב שתעלה את שמואל, כי הוא רוצה לשאול אותו, שמואל כעס מאוד, וגרם לשאול להפסיד במלחמה, והרג שם את כל מי שהיה מעורב בעניין. זה אומר שכביכול אסור לעלות, כי זה גורם לכעס למתים. וכשמת כועס, הוא עלול להזיק, כמו ששמואל עשה לשאול. ובכן, אחרי שישבתי עם מספר אנשים כדי להבהיר דברים, הבנתי בכלל שזה לא קשור לפסוקים האלה בכלל. ממש לא. כי אני טענתי שאם אסור לדרוש במתים, אז למה אנשים הולכים לכל מיני בבות וקברים ועמוקה, הרי זה גם המתים, זה גם אסור לדרוש. למה הולכים לשם? הרי כתוב בתורה, ולא תדרשו במתים. ולדעתי זו הייתה הכוונה, ולא בסיאנס. כי עובדה שעד שמואל, עד הנושא של שמואל ושאול, מעלה באוב היא הייתה בסדר גמור. לא היה בעיה עם זה. עובדה שמלך ישראל, מלך ישראל הלך למעלה באוב. מה הבעיה כאן? ולא הקדוש ברוך הוא הרג אותו על זה שהוא הלך למעלה באוב, אלא שמואל שכעס, רוחו של שמואל. זאת אומרת, אין כאן עניין אפילו של הקדוש ברוך הוא. הוא לא נכנס פה לתמונה. ואז הגעתי למסקנה שלדעתי האיסור הזה בא מכך שהדת, כדי לשמור על עצמה ולהגן על עצמה, כדי להמשיך בנושא הגיהנום וגן העדן וכל הדברים האלה, חייבים לאסור על המאמינים להיכנס לתמונה של הסיאנס. למה? הרי מי כמו המתים יודע באמת מה הולך שם. הם יודעים יותר טוב מכל רב שיש לנו כאן, או מכל מקובל וכל צדיק וכל מי שאתם רוצים. לכן הדת אסרה לגעת בנושא הסיאנס. זה לא היה מקובל עליי. ולכן
נכנסתי קצת יותר לעומק. ואני מדבר על דברים שעשיתי לפני שנים רבות, כי זה דבר שסקרן אותי. כשזה גמר לסקרן אותי, המשכתי הלאה. אני בדרך כלל ממשיך כבר לדבר המסקרן הבא. אבל גם כתבתי ספר, כמו שאמרתי, סיאנס וגלגול נשמות, על מה שמותר ומה שאסור, ומה באמת קורה לדעתי, על מה שאני קיבלתי תשובות בסיאנסים. אני גם השתתפתי במספר סיאנסים בתקשורת. הפופולרי מביניהם, שאני יודע עד היום, זה שעשיתי סיאנס עם דודו טופז. באחד התוכניות שלו, אני הגעתי ועשיתי סיאנס בשידור חי. היה מדהים פשוט. מי שרוצה יכול לראות את הסרטון ביוטיוב. אפשר לכתוב סיאנס דודו טופז, אתם תגיעו לסרטון. יש הרבה מה לומר על נושא העולם הבא והמתים. ואני אסביר עכשיו מספר דברים שאני אישית יודע מתוך המחקרים שלי. אין שום מחקר מדעי שבאמת הוכיח דברים. לכן, המחקר שלי הוא מחקר אישי שלי, ניסיון אישי שלי, ואני אתן הסבר לתקווה ואורלי שרוצים לדעת את הנושא הזה. ובכן, מה זה גלגול נשמות? אני אסביר בקצרה, למרות שניתן לקבל מידע הרבה יותר נרחב ומדויק בספר שלי, סיאנס וגלגול נשמות, אבל אני אסביר את זה בקצרה. בן אדם נפטר אומר נשמתו יוצאת מגופו. על פי כל הסיאנסים וכל המחקרים, גם המדעיים דרך אגב שנעשו בחול, כל אלה שהיה להם מוות קליני וחזרו סיפרו, מגיעים אל מין מנהרה עם אור, מקבלים אותנו בדרך כלל אנשים שאנחנו מכירים, שזה יכול להיות קרובי משפחה, הורים, כל מיני כאלה שעדיין נמצאים במצב של המתנה. המתנה אומר לפני שהם מתגלגלים פעם נוספת. יש 7 מדורים לעולם הבא. לא סתם אומרים 7 מדורים. בכל הדתות אגב אומרים 7 מדורים, אז יכול להיות שיש כאן משהו שהוא באמת קשור, למרות שאנחנו לא מכירים את המדורים שהם מעל המדור הראשון שלנו. יש את העולם החומרי, שזה אנחנו. יש את הדרגה שנקראת מצב המתנה. המתנה שאדם נפרד מגופו, עובר למצב המתנה להתגלגל לגוף נוסף. למה התגלגל? אני גם אסביר. מעבר למצב הזה של ההמתנה, יש את הספירה השנייה. זאת אומרת, מי שסיים את 7 הגלגולים שלו, בדרך כלל 7 גלגולים מתגלגלים, בדרך כלל. מי שסיים את 7 הגלגולים שלו, עולה לספירה הבאה. מה יש שם, אף אחד לא יודע, גם הנשמות עצמן שנמצאות בהמתנה, לא יודעות מה יש שם למעלה יותר. כמו שאנחנו לא יודעים מה שיש מעלינו. זאת אומרת, מהי ספירת ההמתנה. כאשר בן אדם צריך להשלים פה בעולם החומרי את כל אשר קיים. זה אומר, בגלגול אחד הוא יכול לסבול ולהיות עשיר ולהיות מכוער ולהיות גידם וכל הדברים הכי קשים וכל הדברים הכי קלים הבן אדם צריך לעבור ב7 הגלגולים האלה. לחוות על בשרו, לא סתם אומרים לחוות על בשרו, אלא גם את הצער והיגון וגם את העושר. כל הדברים האלה חייבים להיות כלולים בתוך 7 הגלגולים האלה. כאשר בן אדם מסיים את 7 הגלגולים שלו, הוא, כמו שאמרתי, ממשיך הלאה. לאן? אנחנו לא יודעים. על פי כל התורות, המטרה של הנשמה היא להגיע ולשבת בצילה של השכינה. זה אומר כאילו לשבת בצילו של הקדוש ברוך הוא. למה? מה יש שם? אף אחד לא יודע. עכשיו,
נושא הגיהנום וגן העדן. בתורה כתוב שגורשנו מגן העדן בגלל שעשינו משהו שאלוהים לא רצה שנעשה. ניגע בעץ הדעת. ולכן גורשנו מגן העדן. בשום מקום לא כתוב שאנחנו חוזרים לשם. לא בתור נשמה ולא בתור גוף ולא בתור שום דבר. אגב, על פי התורה גן העדן נמצא פה, בין הפרת והחידקל וכו' וכו'. אז אין בשום מקום ציון שבו מי שמתנהג יפה הולך לגן העדן. לא כתוב את זה בשום מקום. זה המצאה יפה שלנו, כדי שנתנהג יפה. זה א'. הגיהנום לא מוזכר בכלל בתורה. אין כזה דבר גיהנום בתורה. בכלל אני גם אציין שבתורה אין דבר כזה העולם הבא. לא כתוב בתורה שלנו העולם הבא. ואני מדבר בתורה, לא מה שכתבו אחר כך אנשים אחרים. לא בזוהר ולא בשום מקום. בתורה עצמה אין דבר כזה שנקרא גיהנום. הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו לאורך כל התורה ללכת בדרכיו, במצוותיו, ולעשות את כל אשר ציוונו. ואם נעשה, נקבל את שכרנו כאן. לא בעולם הבא ולא בשום מקום. כאן נקבל את שכרנו. זה אומר שאם נלך בדרכיו, נלך בדרך הישר ונעשה את מצוותיו, נקבל את העשב בשדה בזמן, נקבל את הגשם בזמן, המקנה והצאן שלנו יגדל, לא יהיה רעב בארץ וכו' וכו'. זאת אומרת, כאן אנחנו מקבלים את התוצאה של מה שהקדוש ברוך הוא ביקש מאיתנו. לא בעולם הבא ולא שום דבר. עכשיו, מה קרה? בתקופת בית שני, הגיעו אל חכמנו אנשים ואמרו, ראו, רשע וטוב לו, צדיק ורע לו. איך יכול להיות? אנחנו הולכים בדרכי השם, במצוות של השם, עושים את כל מה שהשם ביקש מאיתנו, ורע לנו, לא טוב לנו. ואלה רשעים מקבלים הכל, לא חסר להם שום דבר. לזה לא הייתה תשובה. כי אי אפשר לתת תשובה כזאת. הרי הקדוש ברוך הוא אומר, אם תהיה בסדר אני אתן לך. אז איך יכול להיות שהוא לא נותן? אז המציאו את העולם הבא. אז המציאו את הגיהנום. אז המציאו את כף הקלע. מה זה כף הקלע? אז המציאו גיא בן הינום, שזה בכלל מקום. זה בכלל לא... זה לא העולם הבא. גיא בן הינום, שם המולך הקריב ילדים. הקריב קורבן ילדים, שזה נחשב לדבר הכי גרוע בעולם. אז אמרו, אם זה כל כך גרוע, אז אולי גיא בן הינום זה המקום. לא. אין את הדבר הזה שנקרא גיהנום, אין את הדבר הזה שנקרא עונשים, אין את הדבר הזה שנקרא צולים אותך ומענים אותך ודוקרים אותך, כי אם צולים אותך ומענים אותך ודוקרים אותך, אתה צריך לסבול כשיש לך גוף. אם אין לך גוף, אין מה לדקור, אין מה לצלות ואין מה לשרוף. ולא יגידו עכשיו, לא, הכל זה מטאפורי. אז אולי גם הגן העדן והגיהנום מטאפורי. בואו נחשוב על זה ככה גם. לכן, בתום המחקרים שאני עשיתי בנושא הזה, אני הגעתי למסקנה שכנראה כולנו הולכים פחות או יותר לאותו מקום. חוץ, ואני מדגיש, חוץ מרוצחים ומתאבדים. מתאבד הוא גם רוצח. מי שנוטל נפש הוא היחיד שהולך למקום כנראה, אני אומר את זה כי אגודות ספיריטואליסטיות בחול לא פעם ולא פעמיים עזרו לנשמות כאלה של רוצחים לעלות חזרה אל המקום שאנחנו קוראים לו ספירת ההמתנה, כדי שהם יוכלו להמשיך להתגלגל משם. אז אנחנו יודעים שרק מי שנוטל נפש הוא זה שהולך למקום שנקרא ספירת החושך. מקום שאין בו אור. כנראה שזה מקום לא טוב. אבל זה לא גיהנום. לא צולים ולא דוקרים ולא טובלים בזפת ולא שום דבר. ותשימו לב, כשמספרים לכם
סיפורים של מה יעשו לכם בעולם הבא, הכל קשור לגוף. אף אחד לא יגיד לכם, אתם תהיו פסיכיים, שזה מה שנקרא בעיה נפשית. שזה יכול להיות קרוב יותר לנפש, שעולה ויוצאת ומשתחררת מהגוף. כל מה שיגידו לכם, עינוי הגוף, יוציאו לכם ציפורניים. אלוהים ישמור מה אני שומע. כשאני שומע, מחזירים בתשובה, אני מתחיל לחשוב אולי זה לא הדת שמתכוונים אליה. אולי הם בכלל לא מדברים על יהדות. כי ביהדות אין כזה דבר. לא קיים כזה דבר. אל רחום וחנון וערך אפיים הוא. אלוהים סולח לכל אחד. על כל מעשה. ואין כזה דבר, אם לא תעשה ככה, אלוהים לא יסלח לך. מאיפה אותו בחורצ'יק יכול להגיד לי או לכם, אלוהים לא יסלח לך? מאיפה הוא יודע מה אלוהים יעשה ומה לא? הוא מכתיב לקדוש ברוך הוא מה לעשות? או הוא יושב ליד הספר שלו וקורא מה הוא עושה? ובכן, נשמות לא פעם נשארות בסביבה הטבעית שלהם, עד שהן ממשיכות הלאה. מה זה נקרא נשארות בסביבה הטבעית? אדם שהולך לעולמו לא פעם נשאר בביתו, בסביבתו. הוא נשאר לראות וכנראה גם לשמוע את הסובבים אותו. אנחנו לא רואים אותו כי הוא עבר למה שנקרא פאזה אחרת. אנחנו לא מסוגלים לראות, לא מסוגלים להרגיש. אבל בהרבה מאוד סיאנסים נשמות הגיעו ופשוט אמרו דברים כמו, ביקשו, יותר נכון, כי לא תדרשו במתים, אומר אסור לבקש מהם. אז אנחנו נותנים להם את הזכות לבקש את הדברים שהם רוצים. אז לא פעם ביקשו להודיע לאישה להפסיק להתאבל כבר ולהמשיך את החיים שלה. לא פעם הגיעו מסרים של נכים שאומרו שאין תחושה של נכות בעולם שמעבר. אחד הדברים הקשים ביותר שאני שמעתי זה לפני כמה שנים, זה גם מופיע בספר, שבסיאנס הגיע ילד ואמר, ביקש מאיתנו להודיע לאמא שתפסיק לבכות כי כבר לא שורף לו כלום. התברר אחר כך שהוא, השם ישמור, הלך לעולמו בשריפה. יש הרבה מסרים שהנשמות של המתים מבקשים מאלה שעוסקים בסיאנס להעביר הלאה. זה רק מסרים, זה מבוסס רק על זה. אנשים פוחדים לגעת בנושא הזה, וזה בסדר. כי מי שלא יודע לעשות סיאנס או ליצור קשר עם נשמות, פשוט יכול גם להיפגע מזה. גם מי שלא יודע לחצות את הכביש נכון יכול להיפגע מזה. אז זה משהו שצריכים ללמוד אותו, לקחת מה שנקרא מישהו שיודע לעשות, להתחיל להשתתף בדברים כאלה עם אנשי מקצוע, עם כאלה שיודעים לעשות, יודעים איך להזהיר, יודעים להסביר מה הם הסימנים של נשמה שהיא לא טובה שנכנסת. הנשמה נשארת עם אותו אופי שיש לה גם כשהיא יוצאת מהגוף. כי זה לא הגוף העצבני, או לא הגוף הוא הנוכל, זה הנשמה של הבן אדם. ככה שכשהוא יוצא מגופו הוא נשאר בן אדם עצבני, נשמה עצבנית כי הוא כבר לא בן אדם. אבל הוא נשאר נשמה עצבנית, הוא נשאר נוכל, הוא יכול להישאר שקרן. יש הרבה פעמים שנשמות מגיעות ומספרים שקרים. את כל הדברים האלה, אם יש לכם בעל מקצוע שיודע איך לזהות, אז כדאי להתחיל עם זה אם מישהו רוצה לגעת בעולם הזה. מי שלא, נמתין, כולנו נהיה שם בסוף. אל תדאגו. כשתקווה כותבת שהילד רואה את הנשמות, אני לא מתפלא. הרבה מאוד פעמים נשמות של הורים או סבים וסבתות או קרובים מתגלים לילדים קטנים כאשר עדיין הם תמימים. זה נקרא תמימים. לא פעם זה מתגלה. הרבה פעמים, אם אנחנו נסתכל על תינוקות ששוכבים בערסל שלהם או במיטה, פתאום תשימו לב כאילו שהם משתעשעים עם מישהו.
הם מחייכים, הם עושים תנועות כאילו שנוגעים בהם. עד כמה שאני יכול לספר, סביר להניח שאותם נשמות קרובות אכן משתעשעות איתם. אני צריך להוסיף גם שבחתונות הרבה מאוד נשמות משתתפות. בבריתות, בהלוויות, בכל אירוע שיש לנו, רוב הנשמות שעדיין לא התגלגלו משתתפים. זאת אומרת, הם רואים והם נוכחים איתנו יחד. זה אחד המסרים שנתבקשתי להעביר, ולכן אני על סמך זה אומר את זה. כשמישהו מתחתן, או ילד שנולד, או כל דבר אחר, הנשמות באות לחגוג איתנו יחד. וגם כשאנחנו בצער הם נמצאים איתנו. עד כאן הפרק שנקרא גלגול נשמות. אם יש לכם שאלות בנושאים האלה, אתם יכולים לשלוח אליי. אני אשמח לענות לכם. יש לי עוד הרבה מה לומר, גם בהקשר הדתי וכו' וכו'. אבל נשאיר את זה לשאלות שלכם, ואם יזדמן לנו לענות בפגישות הבאות שלנו, אז גם לזה אני אקדיש מדי פעם כמה דקות כדי לענות על השאלות האלה. נעבור לשאלה הבאה. שואל אותנו דוד, האם איריס, שהייתה חברתי במשך 2 ושגרנו יחד, תחזור אליי אחרי פרידה מאז 2011, שאותה מאוד אהבתי? תודה. אז לא הבנתי אם אהבת את הפרידה או את חברתך איריס, אבל אני מניח שזה את חברתך. לפי הפתיחה שעשיתי ולפי הבדיקה שעשיתי, אני מציע לך דוד שתמשיך הלאה. לדעתי לא תהיה כאן חזרה עוד פעם, ואני גם יוצא מנקודת הנחה לפי הבדיקה שדוד זה שם של סבא או מישהו, ומפה אני מפנה אותך לסרט מספר 3, נדמה לי, או 4, שבו אני מדבר על השמות ועל האותיות, שאומר שיש אותיות כפולות, יש בעיות בתחום של זוגיות. אני מעריך, גם לפי הפתיחה, שאתה כבר גרוש פעם אחת, מינימום. זאת אומרת, זה יכול להיות אפילו פעמיים. אבל לא בגלל השם שלך, אלא בגלל דברים נוספים כאן שאני רואה. אני מציע שתמשיך הלאה ופשוט תעזוב אותה, תן לה להמשיך בדרך שלה, אל תתאמץ לעצור אותה או לחבר אותה אליך בדרכים כאלה או אחרות. אני לא מאמין שיש מישהו שיוכל לחבר אותה ברמה שהיא תהיה מרצונה איתך, וזה לא משהו שאתה רוצה. אז תמשיך הלאה ושיהיה לך בהצלחה. יש כאן שאלה של פיינה. האם יצליח לי בזוגיות פרק ב' ואם להביא ילד נוסף? אז קודם כל, האם יצליח לך או לא, אני לא יודע, כי גם לא שמת את הפרטים של בן הזוג שלך. אבל דבר אחד אני יכול לייעץ לך, ולא קשור לקבלה בכלל. אם את שואלת שאלה כזאת, זה אומר שיש לך ספק. אם יש לך ספק, אז אני מציע לא להביא ילד לעולם. להמתין עד שהספק יעשה את שלו. או יגרום לך להיות יחד ויתפוגג, או שינצח ותקומי ותעזבי. אני לא כתבת את שם בן הזוג ולא תאריך הלידה שלו. והנבואה ניתנה לשוטים, אז בכלל אני לא מתייחס לזה. אני מתייחס כאן לנושא של השאלה שלך, שעצם השאלה אומרת שיש לך ספק. אז לא להביא ילד. להמתין. כשאת תהיי בטוחה שאת רוצה את הזוגיות הזאת, או לא רוצה, אז תחליטי מה את עושה ותמשיכי הלאה. שאלה נוספת, שואלת יעל, בעלי מבקש פרידה וגירושים, אני אוהבת אותו, מבקשת לדעת מה יעלה בנושא הזוגיות, ובסוף, האם תהיה לי זוגיות אחרת? זאת אומרת, על פי השאלה כבר השלמתי עם זה שאת תהיי גרושה.
כי כבר את שואלת אם תהיה לך זוגיות אחרת. אז זה שתי סוגים של שאלות. לפי הפתיחה, סיכום פתיחה אומר שאתם כבר כנראה בסוף תהליך הגירושים. אתם כבר במצב שבו שתיכם יודעים שזה נגמר. כן, אם תהי קצת פחות שתלטנית, ואת יודעת בדיוק על מה אני מדבר כשאני אומר את זה, את תמצאי מהר מאוד זוגיות טובה. טובה מאוד אפילו. ויכול מאוד להיות שתתחילי פרק ב' עם לקחים וניסיון מהזוגיות הזאת. אז גם לך אני מאחל בהצלחה. ולשאלה הבאה. יצחק שלום, שואל אותנו חיים, אני בחור רווק, עובד קשה ומסודר, מסודר בחיים, מחפש זוגיות ורוצה להתחתן ולבנות בית, בית אוהב וכשר בעזרת השם. אך משום מה אני מרגיש תקוע, מבקש ממך לפתוח בספר הקדוש ולבדוק מתי יהיה לי זוגיות. אז קודם כל בת ישראל כשרה מחפשת איש כמוך. עובד, מסודר, עם בית, מה עוד צריך? אז פתחתי בספר, ספר הזוהר. לבדוק מתי תהיה לך זוגיות, אני לא יכול, כי זה משמיים, והנבואה ניתנה לשוטים. אבל אני כן יכול להגיד לך, שנעשה לך מעשה שנקרא סיטרא אחרא, שזה אומר שמישהי פנתה לאו גבר או אישה, כדי לקשור אותך בצורה של טומאה. יכול מאוד להיות שלקחו בגד שלך, או תמונה שלך, וקברו יחד עם התמונה של אותה אחת שמאוד מאוד מאוד רצתה אותך. וכנראה שאתה לא רצית. אז הפעולה הזאת נעשתה כולל טקס, כי לא סתם לוקחים וקוברים, כן? יש טקס מסוים שצריכים לעשות. הפעולה הזאת לא צלחה מספיק כדי שאתה תהיה באמת הבן זוג שלה ותלך אחריה ותנשק את האדמה שהיא דורכת עליה. אבל אתה נשארת סגור. ולמרות כל מה שיש לך, וזה לא משנה, כמו שאמרתי, אתה משאת נפשה של כל בת ישראל, כל מה שיהיה לך, שום דבר לא ידבק. או שאתה תמצא בבת הזוג שלך מיד את הדברים השליליים, או שהיא תמצא בך את הדברים השליליים. שום דבר חיובי לא נראה, לא בעיניך ולא בעיני בת הזוג שלך, כדי לקדם את הקשר הלאה. אתה יכול להיות בזוגיות תקופה מסוימת, וזה נגמר צ'יק צ'ק. למה? כמו שאמרתי, מעשה הזה של הקשירה שנעשתה לך, היא זו שעוצרת אותך. ואני אספר סיפור קטנטן. פנתה אליי מישהי שטענה שאח שלה, שהיה דוגמן, והוא גר בבת ים, התחתן עם אישה קצת יותר מבוגרת ממנו, והיא, על פי הכינוי שלה, נחשבת למכוערת כמו הלילה. ככה היא בדיוק הגדירה את זה. וכשהיא ראתה לי את התמונה שלה, אז באמת היא לא יפה. לא יפה בלשון המעטה. והאח שלה היה דוגמן. והוא ניתק קשר עם כל הסובבים אותו. לא רצה לשמוע לא מבני הבית ולא כלום. לא האחים שלו, לא אף אחד. את הקשר עם החברים שלו הוא ניתק. הוא פשוט הלך אחרי אותה אחת בעיניים עצומות. כל מה שאמרו לו, הוא לא שמע. הוא לא רצה לשמוע. כל מי שניסה להסביר לו שהוא אולי מחושף, פשוט נעלם מחייו. הוא פשוט הסיר כל קשר שהיה לו עם כל מי שדיבר נגד. בפתיחה שעשיתי, אכן נעשה לו מעשה כישוף, אבל מעשה כישוף שמתבסס על, נקרא לזה מחזור חודשי. לא מחזור האישה, אלא מחזור חודשי, אומר כל חודש עושים לו את אותה פעולה.
והתברר שהאימא של אותה אחת עשתה את זה. ואז אמרתי לה, תראי, בגלל שזה לאחות, בגלל שזה משהו שנעשה בעקביות כל חודש, יש בעיה להסיר את זה. וגם חותם שלמה וחותם כף יד, שהוא לא ייתן את הצורה של כף היד שלו כדי שנכתוב לו חותם, לא יעזרו במקרה הזה הרבה. מה שכן ניתן לעשות, זה לכתוב חותם שלמה, כדי לנסות להיכנס בסדק שיווצר, אם לא יעשו לו את הפעולה הזאת של קשירה כל חודש בצורה קבועה. ואכן, אחרי כשנה וחצי, האימא של אותה אחת נפטרה. הלכה לעולמה, ובתום השבעה, הבחורצ'יק התעורר בבוקר, הסתכל על אשתו לידו, אמר, אללה יוסטור, מה אני עושה כאן? עזב את הבית וברח. זאת אומרת, הכישוף ירד ממנו, באחת. וכשהגיע הביתה, הוא הבין מה קרה לו. הוא לא ידע להסביר מה קרה שם, למה הוא עשה את מה שהוא עשה. ואני מראש אמרתי לאחות, אין את מי להאשים, אין על מי לכעוס בכלל. הוא אפילו לא יודע מה קורה איתו. לכישוף יש עוצמה מאוד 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 חזקה. ובהרצאה האחרונה שלי באוניברסיטת באר שבע, דיברתי על הנושא הזה גם כן. אז אני מתכוון באחד הפגישות הבאות שלנו, קצת יותר להרחיב על הנושא של הכישוף. העין הרע, או כל הצורות האלה שאנחנו פוגעים באנשים אחרים, לא עלינו. עד כאן להפעם. אתם מוזמנים להמשיך לשלוח את השאלות שלכם בכל התחומים שמעניינים אתכם. אפילו בנושא החלומות. הגיעו לי שאלות בנושא הזה, ובפגישה הבאה אני אנסה לענות עליהם. ככה ייכנסו ושתפו בעיקר את הסרטונים עם החברים שלכם. תודה רבה, ולהשתמע, ונתראה בפגישה הבאה.